She said she too young, don't want no man. So she gon' call her friends, now that's a plan. אני מאוד מאוד מתרגש, אני גם עצוב, זה בא ביחד. סופר מתרגשת, אנרגיות מדהימות. נגמר, איזה עצוב, יואו! זה יום מאוד שמח שיש בו גם, הוא גם מעול בקצת עצב. אני התאהבתי באנשים האלה, בכישרון שלי ואליאנה ואליאנה ואדם. התגובות על הסדרה מדהימות, מלא שאלות של מתי עונה שלישית ואם עונה שלישית. התגובות מהממות ברחוב, באינסטגרם. כיף נורא, סדרה מהממת. איזה פרגון, ואני האמת הייתי בטוחה שהרגו אותי על מה שעשיתי לאליאנה שם עם ליבי. המון הורים התרגשו מהסדרה הזאת, אמרו לי בונה איזה אבא טוב אתה, או כעסו עליי לפעמים. כל מיני אבות באו אליי בסופר ואמרו לי וואי, אנחנו עושים בינג' כל המשפחה בימי שבת. זה היה כאילו טיול שנתי מטורף כזה של 3 חודשים שעשינו ביחד. הסדרה הזאת היא בעיניי מקסימה. אני מת על הדמות שיצא לי. ממש ראיתי את מי שהייתי כשעליתי לארץ, כאילו. וזה ממש סגירת מעגל מבחינתי. היה באמת כעס, בתור אדם המבוגר וה... היא הכי הרבה ניסיון. הכי הרבה ניסיון, וכמה מוערך. אז מה השאלה ששואלים אותך הכי הרבה? מה עם עונה 3? אתה רוצה שתהיה עונה שלישית? הלוואי. הלוואי, דברי עם אורי גוס, הוא מסתובב פה. אני מתה לעונה שלישית, הלוואי. זה היה תלוי בי, היה גם עד 7. ממש מקווה שתהיה עונה שלישית. נראה לי כולם מקווים לזה. כן, כולם מחזיקים אצבעות. כמעט כל יום אני שולח לאורי בקשות שאני מקבל באינסטגרם לעונה 3. שהוא יחסום אותי בזה, אני לא מפסיק. שמתי אותו כבר. איזה רגע מהסדרה את לוקחת איתך פוראבר? הכל, בא לי לארוז הכל, כאילו, לקחת, זה יישאר, זה יהיה איתי, אני לוקחת הכל. כנראה שפגשתי את נלי, וזה היה רגע פגז לפגוש אותה. אני יודעת שאני עכשיו אהיה איתה מלא זמן. גם איתך, אל תדאגי. ביום של הסוף, ופתאום את מבינה שזה נגמר, זה אני כאילו אזכור תמיד. אדם בכה, אל תכעס עליי. אחד הרגעים המדהימים היו שבאמת מגלים שהקטור הוא בכלל קלאון והופך מרע לטוב. דנה אינטרנשיונל. אחת הסדרות, אם לא שהכי נהניתי לצלם. פשוט הכי מצחיק בעולם, כמעט כל סצנה אנחנו נקרענו מצחוק. כאילו, אני באמת מרגישה שרואים על המסך את האהבה שהרגשנו אחד השני. משפחת גילמן זה אחלה משפחה. אנחנו משפחת גילמן פוראבר. ממש.